שלום לכם, יום שני היום. אנחנו נמצאים ביומה השלישי של המלחמה הקשה מול חמאס. לפחות 700 בני אדם נהרגו, אלפים נוספים נפצעו. הודעת חמאס וג'יהאד מאמש, למעלה מ-130 שבויים נמצאים בידינו, כך הם טוענים. הבוקר הרשויות במדינת ישראל החלו להודיע למשפחות, יקירכם נמצאים בחמאס, נמצאים ברצועת עזה ומוגדרים כשבויים. ביניהם נשים וילדים. בעוד צהל ממשיך לתאר את השטח כאן בישראל, את הקיבוצים והיישובים עם מחבלים, חיל האוויר תוקף ברצועת עזה ומתגונן לתגובה מסיבית. בגזרה הפוליטית, היום התקיימו מגעים בין מפלגות הליכוד למחנה הממלכתי על כניסת האחרונים לממשלת חירום. בצפון צהל נערך עם כוחות רבים, ונדמה שהתרחיש שלו התכוננו בשנים האחרונות. בגזרה הזו, התקפה של כוח רדואן אומץ ובוצע על ידי חמאס ברצועת עזה. אנחנו רוצים לצרף אותך, פרופסור אייל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב. שלום. שלום, בוקר טוב. כמו שאמרתי, חמאס כנראה בהובלת איראן מאמץ את התוכנית הזו שאליה אנחנו מתכוננים, צריך לומר, שנים רבות. שצפויה להגיע מכיוון חיזבאללה, מכיוון צפון, והדבר הזה מפתיע אותנו מכיוון דרום. כן, אמרת שני דברים נכונים. מה שחיזבאללה תכנן לעשות, ומה שחיזבאללה בעצם עושה הרבה מאוד שנים, חמאס לומד ממנו, מחכה אותו. זה התחיל בבנייה של ארסנל טילים ושימוש בטילים כנגד ישראל, כדי להרתיע אותם מלפעול בעזה. זה כבר קורה, והעובדה היא שאנחנו תקופה ארוכה לא פועלים בתוך עזה, אלא רק במבצעים מוגבלים. והדבר השני, היותר נועז, זה באמת מתקפה קרקעית של מאות, אולי אלפי מחבלים שנכנסים לשטחנו. דבר שחששנו שיקרה גזרה הצפונית מידי חיזבאללה, והחמאס הפתיע אותנו ועשה את זה בשטחנו שלנו. לא להאמין, אבל זה קרה. ומה שאנחנו חווינו באינטיפאדה בשלוש שנים, במלחמת יום כיפור בשלוש שבועות, חווינו מספרי הרוגים ועבדות בשלוש שעות בבוקר יום שבת, וזה עוד לא נגמר. וזו לא נגמר, המספרים רק עולים, וככל שהזמן עובר, מתבררת התמונה המלאה. אני רוצה לדבר איתך על הגזרה הצפונית, כי אתמול ראינו איזושהי הרמת ראש מצד חיזבאללה, עם ירי נקודתי להר דוב, צהל הגיב בירי ארטילרי, הפציץ את אותו אוהל שאנחנו מדברים עליו שבועות ארוכים, שנבנה על ידי החיזבאללה בשטח ישראל, בשטח הריבוני של ישראל, מעבר לגדר כמובן, אבל בשטח ישראל. לאחר מכן הקימו את האוהל הזה, כוחות צהל רבים מוזרמים לצפון. איך אנחנו באמת יכולים להיערך, כן, גם בשלב הזה, גם בנקודת זמן הזו, אל מול לחימה מול חיזבאללה? אז קודם כל אני רוצה לומר שהרבה מהקונספציות שלנו קרסו, וצריך מאוד להיזהר, כמי שהיה בטוח שחמאס לא יעיז והוא מורתע וזה לא דבר שהוא יכול לעשות, צריך להיזהר כשהוא מדבר על חיזבאללה. זה דבר אחד. דבר שני, זה אירוע מתגלגל. יכול להיות שנסראללה אתמול אמר אני לא מסתבך עם ישראל, אבל עכשיו שהוא רואה מה קורה אצלנו, הוא אומר, אולי כדאי ואפשר. אולי מדובר בשעת כושר מבחינתם. נכון, אבל מה שאנחנו רואים לעת עתה, זה הנסראללה הקלאסי. כלומר, אני בעניינים, מבחינה תקשורתית אני חלק מהעניין, אני מתגרה בכם, אני דוקר אתכם, אבל ירי לא ממוקד, לא פגע באיש, לא כוון נגד איש באזור הר דוב, שזה האזור המסורתי של עימות בינינו לבינו. כלומר, כאילו הוא אומר, אני עוד נוהג בזהירות, אני מעצבן אותם, אני מסיט את הקשב שלהם, אני מפחיד אותם, אבל אני לא ממש בפנים. אני לא ממש בפנים. אני מניח שדברים כאלה, כולל גם מהגורמים הפלסטינים שפעילים בהשראתו, או בהשראת החמאס בשטחו, ובעבר עשו דברים דומים,
אנחנו נראה גם בהמשך, אבל אני אומר שוב, זה היה נכון לאתמול. ברור שכשהם רואים מה קורה בגבול עזה, אז הפיתוי וגם שחרון הכוח ותחושת המסוגלות גוברים, וזה דבר שצריך לבדוק מה עובר בראש של נסראללה, מה החיזבאללה עושה, זה דבר שצריך לבדוק כל הזמן, וגם לא לסמוך על מה שנקרא הערכות ותחזיות שקרסו לנו ביום שבת, אלא שיהיו חיילים על הגבול. כן, ברור, ולכן צהל באמת מאבד את הכוח שם. בוא נצא ברזולוציה קצת יותר גבוהה מחיזבאללה וחמאס, למזרח התיכון, למדינות ערב שצופות בנו כרגע. אתה יודע, אך לפני שלושה ימים דיברנו על השלום עם סעודיה, הנורמליזציה עם סעודיה. זה היה השיח המרכזי, כמו שאמרת, בקונספציה שהיינו שבועים בה, חמאס הוא ארגון שמורתע, כך לפחות ההנהגה טענה בפנינו. בינינו האזרחים, והנה איראן שצופה ומחזקת את חמאס. אם אנחנו מסתכלים על המזרח התיכון הבוקר הזה, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים את מדינות ערב מופתעות כמונו. שאותו ארגון קטן הצליח מה שאחרות במלחמות בעבר לא הצלחו. כן, אבל צריך לזכור, נניח המצרים, חמאס זה לא רק אויב של ישראל. ניצחון של החמאס זה ניצחון של האחים המוסלמים במצרים שרוצים לחסל את הגנרל סיסי ולהפיל את משטרו. ניצחון של החמאס זה ניצחון של כוחות רדיקליים שמאיימים על היציבות בערב הסעודית, שמאיימים על היציבות במדינות המפרץ. אף מדינה ערבית לא רוצה שחמאס ינצח. כל מדינות ערב רוצות שחמאס יוקה. אבל אחרי שאמרתי את הדבר הזה, במזרח התיכון מעריכים כוח. במזרח התיכון לא מגלים סובלנות ורחמים לגילויים של חולשה. הם רצו איתנו שלום לא כי הם התאהבו איתנו, אלא הם קפסו, כי הם תפסו אותנו כמעצמה חזקה, כלכלית, ביטחונית, מדינית. אנחנו ראינו מה קרה ביום שבת, הם ראו מה קרה ביום שבת. אני מקווה שההתעשתות שלנו שתבוא במהרה תשיב חזרה את העניינים למסלולם, אבל שוב, זה היה עניין של עוצמה ישראלית והפגנה של עוצמה ישראלית שהביא את הערבים אלינו, וזה יהיה הפגנה של עוצמה ישראלית שיחזיר אותם אלינו או ישמר את תהליך השלום. כי עוד יום, יומיים, שלושה של מבצע בנתונים האלה, של עוד יש חדירות של מחבלים, וצהל, אני לא יודע, תוקף מבנים ריקים בעזה, זה לא, זה אפילו לא מתקרב ל-2006. כן, זה לא יחזיר את ההרתעה, אבל כמו שאמר אתמול שר הביטחון, יואב גלנט, המשוואה השתנתה ואנחנו נמצאים במלחמה. אנחנו את הדיבורים האלה שמענו, לא צריך דיבורים, כי אני לא חושב שמישהו בישראל כבר סומך על הדיבורים האלה. הם ייבחנו במעשים, ועד עכשיו הציון הוא בלתי מספיק. ברור. פרופ' אייל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב, תודה רבה שדיברתי איתנו הבוקר הזה. תודה. תודה. בוקר טוב. כאמור, למעלה מ-130 אנשים נמצאים בידי חמאס. אתמול קיימו משפחות הנהדרים מסיבת עיתונאים, בהם תקפו את התנהלות הרשויות. כמו שאמרנו, הבוקר כבר החלה המדינה להודיע למשפחות על כך שיקיריהם נחטפו, נשבו על ידי חמאס ונמצאים ברצועת עזה. איתנו נמצאים עכשיו אבידור שוורצמן, שהיה בכפר עזה בזמן התקיפה, הורי אשתו נהדרים, אתה מצטרף אלינו יחד עם רעייתך, שלום לשניכם. היי, שלום. ספרו לי מה שלומכם הבוקר. הבוקר אנחנו בסדר, יחסית אנחנו הצלחנו לעצום עין הלילה, מאז האירוע, מאז 6:30 בשבת, 6:30 בבוקר בשבת, כשאנחנו התעוררנו לרעש ההפגזות הבאמת מסיביות ויוצאות דופן. אתם נמצאים עכשיו בכפר עזה, כן? לא. יצאתם. לא, אנחנו יצאנו, אנחנו נמצאים עכשיו בבית חברנו בהרצליה, שהם קיבלו אותנו. אתם יודעים מה קורה הבוקר הזה בכפר עזה? אתם שומעים מחברים שלכם, חברים בקיבוץ שנמצאים שם? אנחנו מקבלים עדיין ידיעות שהלחימה עדיין נמשכת, וגם החיפושים
אחרי מי שעדיין לא מצאו, כולל איגל וסינדי, ההורים של קרן, שאנחנו עדיין לא יודעים מה קרה איתם, משבת בחמש אחר הצהריים. אנחנו מאוד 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 מודאגים. אנחנו שמענו סיפורי זוועות שקרו בקיבוץ. כן. זה אכזריות פשוט בלתי נתפסת, הדברים שאנחנו שמענו שם. חברים שלנו שנפגעו, מחבלים שתקפו משפחות שלמות, משפחות צעירות, אנשים בני 30, בני פחות מ-30, עם ילדים קטנים שפשוט שרפו את הבית שלהם עליהם. אנחנו שמענו לאורך כל היומיים האחרונים, לפחות עד הבוקר של אתמול, אנשים שמתקשרים, מדברים איתנו, עיתונאים, ערוצי התקשורת, מבקשים עזרה כשהם נצורים בבתים. אתם מקבלים בקבוצת הוואטסאפ אולי של הקיבוץ, עדיין אנשים נמצאים שם נצורים, מבקשים עזרה? זה מה שקורה כרגע בקיבוץ? כן, הלחימה עדיין קורית, הלחימה עדיין מתרחשת. בגלל זה גם החיפושים והסריקות בבתים מתעכבות כל פעם, כי פשוט הלחימה לא מפסיקה. קרן, ראינו את ההורים שלך קודם לכן על המסך, כאמור הם נהדרים, אתם לא יודעים מה מצבם, האם הם נמצאים בכפר עזה או חלילה בשטח הרצועה. זה בדיוק זה, אנחנו לא, אף אחד עדיין לא יכול להגיע אליהם לבית לבדוק מה קורה איתם, כי כל פעם שרוצים להתחיל את הסריקות, אז הלחימה מתחדשת, ויש אנשים שזועקים לעזרה, שנצורים בבתים שלהם מיום ראשון בבוקר, מהיום שזה התחיל, יש אנשים מיום שבת בבוקר. אין לי מושג באיזה יום אנחנו נמצאים כרגע. מהיום שהתחילה הלחימה, מהשעה שהתחילה הלחימה, יש שכונות שלמות בקיבוץ שאיבדו איתם את הקשר, הם איבדו את התקשורת. קרן, אנחנו שומעים הבוקר הזה שייתכן, ויש מנהרות ביישובים הללו, ולכן הלחימה נמשכת וצהל לא מצליח לתאר את אותו אזור. זה משהו שאתה יודע, אתם יודעים, דיברו עליו באמת שנים רבות, צהל ביצע מבצעים לחסל את המנהרות. זה משהו שהרגשתם בשבועות, בחודשים האחרונים? תראה, אני חייב לומר לך, כן? אני בן 38, אני הייתי בצבא, שירתי בעזה מ-2004 עד ההתנתקות, עד למעשה, עד שיצאנו מעזה. וכבר אז היה את העזרות האלה, כלומר, כמעט 20 שנה, שיודעים שיש מנהרות, שמנהרות שהן חודרות. אנחנו יצאנו למבצע, לצוק איתן, למלחמה, בגלל בעצם הידיעות האלה. איך יכול להיות שהמידע הזה עבר מתחת לרדאר אצל כולם? איך יכול להיות, ממה שאנחנו שמענו, אני לא יודע כמה זה נכון, כן? ממה שאנחנו שמענו הכוחות שהיו שם לא נערכו לאירוע כזה, למרות שהיו ידיעות. אנחנו פשוט באמת, אנחנו מרגישים הרבה שאלות נשאלות בימים הללו מכולם. אני רוצה, קרן, שתספרו לי על אותו בוקר, על 6:30 בבוקר, יום שבת, על הרגע הזה. בקשר למנהרות. כן. כי אני לא אשכח את הרגע הזה בחיים שלי. אני זוכרת במפורש, אני זוכרת את זה ממש, בצוק איתן, אנחנו ההורים שלי היו בקיבוץ, ואני הייתי בבאר שבע, אני למדתי באותו זמן, ואני זוכרת שאני הצטרפתי אליהם לקיבוץ ברגע שהבנו שיש מבצע. אנחנו לקחנו את עצמנו, התפנינו מהקיבוץ, אנחנו גם חודש, אנחנו הסתובבנו בכל הארץ, מחברים לחברים, מלונות, לכל מיני מקומות. ואני זוכרת שדיברו על זה שגילו את מערכת מנהרות שלמה, ואני זוכרת שאיזה יום אחד קראתי בעיתון, שמצאו פתח של מנהרה 100 מטר מהגדר של כפר עזה. עכשיו, הידיעה הזאת לא הייתה ידיעה ראשית, זה היה איזושהי בחלק האחורי ממש של העיתון, משהו ביצי קטן שכזה, כאילו, בקטנה, כזה, יש מנהרה 100 מטר מהגדר של הקיבוץ, שיכלו באותה מידה להיכנס, ואני זוכרת אז שאני הרגשתי של, למה לא מתייחסים לזה יותר ברצינות? וזה היה לפני כמעט 10 שנים. לצערנו הרב, האירוע הזה מטלטל מדינה שלמה. לא היינו צריכים להגיע אליו כמובן, אבל אין ספק. אין ספק שמדינת ישראל לא תחזור להיות אותה מדינה. למה היינו צריכים להגיע למצב הזה? למה משהו כמו צוק איתן, שמשפחות שלמות נעקרו מהבתים שלהם? אני זוכרת שאני באתי פעם אחת לקראת סוף המבצע, עדיין היה מבצע
וכל האזור היה אזור צבאי סגור, ונכנסתי לקיבוץ, וזה היה פשוט בסיס צבאי, היו טנקים לאורך כל הגדר ליד הבית של ההורים שלי. קולות רעש ונפץ מזעזעים, הנזקים עדיין לא נעמדו, ועדיין לא, אנשים לא קיבלו עדיין את הפיצויים שהם היו צריכים לקבל על הנזקים שהם קיבלו שם, כאילו לא התייחסו לזה בכלל ברצינות. ועכשיו זה, ומה זה, פשוט חסר תקדים, זה הבוקר של סרט אימה, אפוקליפטי, לחלוטין, זה היה פשוט, לא האמנו שזה קורה, אנחנו חושבים מבודדים לחלוטין בממד סגור, לא רואים שום דבר מבחוץ, כל המידע שמגיע לנו מגיע מקבוצות וואטסאפ של הקיבוץ ומהודעות, ואנחנו לא יודעים, וגם אז ההודעות הרשמיות בקושי מגיעות, לא יודעים מי נמצא איפה, לא יודעים אם הצבא כן או לא, אומרים לנו, יש כאילו, אל תפתחו את הדלת לאף אחד, גם אם זה לבוש במדי צהל, גם אם מדברים עברית, כאילו. כן, החשש שהם מתחזים לחיילי צהל, אותם מחבלים. קרן אבידור, אין לי אלא לשלוח לכם חיזוקים, ושהנפש תחלים, ושימצאו במהרה את ההורים שלך, ושהכל יתברר בסופו של דבר, מבחינתכם לפחות בעניין הזה. אם מישהו באמת יודע או שמע משהו, בין אם זה אתם או כל מי שצופה בנו כרגע, שמע משהו, יודע משהו, מה שקרה, אם יגאל וסימצא. את ההורים שוב על המסך. אם מישהו רואה אותה, צרו קשר איתנו, אנחנו נקשר ביניכם, בהחלט נעשה זאת. אבידור קרן, תודה רבה שדיברתם איתי הבוקר. תודה רבה. כן, זה סיפור אחד מיני רבים של המשפחות שם ברצועת עזה. אני לא חושב שיש אדם אחד בישראל שהאירוע הזה, האירוע הבאמת מדהים הזה, אין לי מילה אחרת לתאר את הדבר הזה, נוגע בו. אנחנו מסיימים, מזל מועלם תהיה כאן בשעה 13:30, גם יעקב אלון יהיה כאן. אנחנו ממשיכים לשדר, להתקן אתכם ברשתות החברתיות שלנו כל הזמן. מקווה שהיום הזה ילך ויתבהר, והתמונה תהיה מעט יותר טובה ממה שאנחנו רואים כרגע. תודה, להתראות.